את הרצות בשכבות הגיל, יותר ילדים, יותר צעירים רצים, עושים פעילות ספורטיבית. בשמי ובשם משרד הספורט אני מברך אתכם ומאחל לכם המשך עשייה ספורטיבית. תודה רבה. שלום לכולם, חבריי הרצים וכל האחרים, אנחנו עושים את הכל על מנת שאתם תהנו. אני מקווה שנהניתם. אני רוצה לראות אתכם שוב בשנה הבאה, ובמהלך השנה לרוץ, כל הזמן לרוץ, כיף אמיתי. שתהיה שבת טובה ושבת שלום לכולם. תודה רבה לאלי. אני חייב לציין קודם כל את דובב על העבודה הנפלאה שהוא עשה, מגיע לו מחיאות כפיים. כמובן את ניסים יצחק, מנהל המרוץ, וכל צוות רשות הספורט העירוני. תודה רבה לכולם ולכל האגפים כמובן והמחלקות שעזרו ותרמו להצלחה. Un matabocca biliti
באמת תודה רבה לכולכם, שתהיה לכם שבת שלום.